למדנו לנשום, נשמע טריוויאלי, אבל אחרי שאתה מתרגל את זה, אתה מבין פתאום שאתה חיים שלמים מעביר בלי לדעת לנשום כמו שצריך. זה היה עוצמה הרבה יותר גבוהה מעבר למה שדמיינתי, אפילו שזה הולך להיות. קודם כל מדהימה, חוויה ממש טובה. אני ממש חי. כשבאתי לסדנה באתי עם משהו שישב לי על החזה, ועכשיו שאני יוצא הרבה יותר משוחרר, הרבה יותר נינוח, הרבה יותר נעים לי בגוף. הייתה סדנה מאוד מאוד מיוחדת, מעצימה. ואיך אני נושם הרבה יותר עמוק. לקבל החלטה. הנשימות וההסבר גם הפיזי וגם להבין איך המערכת, איך הכל עובד. באמת גם לתת את הכלי הזה להבין שבאותו הרגע שאתה צריך, אומרים לך לנשום, באמת תנשום וזה יפתור את הבעיה. למדתי איך להפריד בין המיינד לגוף, ואני אקח את זה ליום יום. היה לי מאוד משמעותי גם להבין את הרציונל מאחורי זה, וגם איך עושים את זה נכון. וההדרכה הייתה לי מדויקת. הרגשתי שיש להם מי לסמוך, וההנחיה הייתה כל כך מדוקדקת וברורה, וידעתי לאן אני הולך ואיך אני חוזר, ואיך כאילו באמת כל פרט הרגיש לי שהיה במקום. וזה כלי שמלווה אותי בחיים, ואני ממש רואה את הבנפיץ ואת התרומה שלו.